קהילת הזורע, משתלה ניידת, הגיע. אני מיד אעשה לכם פה את הסרטון הקצר והמוכר, כדי שתוכלו לראות את כל היופי הזה שהבאנו. אז בואו נתחיל מפה. כל מה שאתם רואים פה זה 1 ב10 שקלים, 6 ב50. יש פה קולאוסים, כל מיני פורטולקות של השמש, סוקולנטים, כל מיני תבלינים, בגוניות, ציניות, זה הציניות של עבוד שמש, קולאוסים, יותר לחצי צל או צל, בגוניות. אז כל אלו זה 1 ב10 שקלים, 6 ב50. פה כל מה שאתם רואים זה 3 ב50. יש פה פטוניה מפלית, כל מיני צבעים, תראו את הצבעים, אנג'ילוניות, שיח רב שנתי, פנטסים, וכל מיני צבעים, תראו את הפנטסים, יש בומבוטם. זה שיח רב שנתי, הוא אוהב שמש או חצי צל. יש שיחים גדולים יפים של פלפל גם במסגרת של 1 ב20, 3 ב50. רק להמחשה, תראו את הגודל, תראו איזה יפים הם. יפים. גם באותה מסגרת של המבצע זה גם הדשן, גם הקערות. אז כל אלו זה 1 ב20, 3 ב50. פה כל מה שאתם רואים, כל השיחים הבומבה האלו, תראו את הצבעים של הקולאוסים, יפים. כל אלו זה במסגרת של 4 ב100. גם הצמחי בית, סינגוניומים, פוטוסים, גם העדניות, גם הסלסילות האלו, גם הכלים, קרמיקות, גם הסוקולנטים, כל אלו, אנחנו שתלנו לפני 8 שנים, ו4 ב100. הוא עד עכשיו מוציא כמויות של גדר. כל מה שאתם רואים פה זה 3 ב100, תראו איזה מלאי גדול, יש פה המון צמחים, רב שנתיים כמובן, גם צמחי בית, כל אלו, זה 3 ב100. גם הסלסילות הבומבה, תראו איזה גודל, ממש ענקיות. זהו, אנחנו פה, נהיה פה עד השעה 1, אז תשתפו, שכולם ידעו, שלא יפספסו. ביי!